היום אנחנו נאמר מסכת בבא מציעא דף נ"ג, שבוע טוב לכולם. הודעות לגבי פסח, אז אני מזכירה, אין שיעור זום כל השבוע, כאילו החל מיום שלישי, מחר ערב חג יהיה שיעור. אני כבר אעלה הבוקר את כל השיעורים לפסח לאתר, יש גם עמוד באתר ששם מופיעים כל הדפים של פסח, לינקים לכולם, וכך מי שרוצה כבר ללמוד אותם יש זמן בתוך כל הניקיונות לפסח גם ללמוד, אז אתן מוזמנות. זה יהיה ממש כשעה וחצי אחרי השיעור, הכל יעלה לשם. אפשר למצוא בעצם את הפוסטים, כאילו גם אני מניחה שיהיה מקום בדף הבית, וגם אפשר פשוט לעשות חיפוש לדף ולמצוא את הדף כפי שרוצים. כן. וזה בעצם מה ש... ואנחנו חוזרים מיד לאחר פסח בזום, ביום למחרת, ביום שלישי. וזהו, אם יש שאלות, אפשר תמיד לפנות אלינו במייל. אוקיי, אנחנו מתחילים מגופה בסוף נ"ב עמוד ב' למטה. אמר חזקיה, מעשיר שני שאין בו שווה פרוטה, אומר הוא וחומשו מחולל על מאות הראשונות, לפי שאי אפשר לו לאדם לצמצם מאותה. כי הזכרנו את זה מקודם, ועכשיו אנחנו נעסוק באמת כל השיעור בנושא של מעשר שני, ובנושא הספציפית, כאילו רוב השיעור בנושא הספציפית של האמירה הזאת של חזקיה. חזקיה בעצם אמרו, כך אנחנו יוצאים מדיני הונאה כרגע, ועוסקים בנושא אחר לגמרי. חזקיה אמר בעצם, שאם בדרך כלל שוב בואו נזכר במעשר שני, יש לי מעשר שני, זה בעצם אחרי שאני לוקח מעשר ראשון לתל הלוי, אני לוקחת בשנו. בשנה ראשונה, שנייה, רביעית וחמישית, כי בשאר השנים עושים, כאילו בשנת השמיטה אין בכלל מעשרות וכאלה, ובשנה שלישית ושישית עושים מעשר עני במקום, נותנים את זה לעניים, אבל בשנים האלו שאני הזכרתי, מביאים אותם לירושלים, אבל בדרך כלל היו פודים על מטבע. ואז בעצם מה היה קורה? הפירות יוצאים לחולים, הם כבר בסדר, כאילו לא צריכים לאכול אותם בירושלים, המעות מביאים לירושלים לאכול, כי זה הדין במעשר שני, חייב לאכול בתוך ירושלים. עכשיו, חזקיה אומר שמעשר שני שאין בו שווה פרוטה. הבעיה שאי אפשר לפדות מעשר שני שאין בו שווה פרוטה, את זה אנחנו נאמר מדרשה לקראת סוף השיעור, למה בעצם אי אפשר, כי בעצם אין מספיק, פשוט נגיד את זה במילים אלו, אין מספיק כוח מעשר שני בגלל שזה לא שווה מספיק, כדי לחלל את זה על מטבע, לפדות את זה. אבל, וזה שוב נדרוש את זה מפסוק בתורה, בסוף. אז בואו נניח שאי אפשר. אם אי אפשר, אז מה עושים? אז חזקיה אומר, אבל יש פתרון. מה הפתרון? אומרים, הרי מה כתוב כאן? לפי שאי אפשר לו לאדם לצמצם מהותיו. בואו נתחיל מזה. אנשים לא מקפידים בדיוק, אי אפשר באמת להעריך ב-100% כמה זה שווה. אז אנשים תמיד לוקחים מטבע שהוא שווה יותר, כשפודים את המעשר השני שלו. אז בעצם בוא נגיד שכבר פדיתי מעשר שני על מטבע, נשאר לי קצת במטבע שהוא ריק, כאילו שעוד לא השתמשו בו למעשר שני. אז כשיש לי, אז נכון שאני לא יכולה לקחת את המעשר שני שלא שווה פרוטה ולחלל את זה על פרוטה, אבל אני יכולה לחלל את זה על החלק הריק הזה, שנשאר במטבע שכבר פדיתי את המעשר שני. אוקיי? זה דברי חזקיה. עכשיו מביאים קושי לדבר. מיטיבי. התרומה והביקורים, אוקיי? זה משנה שמופיע גם בתרומה, זה מופיע גם במסכת ביקורים, וגם מופיע במסכת חלה. התרומה והביקורים חייבים עליהם מיטה וחומש. אנחנו נערוך רשימה עכשיו על דברים ששווים בין תרומה לבין ביקורים. ואז בסוף יגידו, הרי אלו בתרומה וביקורים מה שאין כן במעשר. Okay? הם לא נכונים לגבי מעשר, והכוונה כאן למעשר שני. וזה יחזיר אותנו לעניינים. אז בואו נתחיל ממה הם הדברים האלו שמייחדים תרומה וביקורים. שוב, התרומה וגם הביקורים הולכים לכהנים, שזה שונה ממעשר שאני אוכלת בעצמי, אבל בירושלים. חייבים עליהם מיטה. אז מי שאוכל אותם שלא אמור לאכול אותם הוא לא כהן, מקבל עונש מוות, מיטה בידי שמיים. חומש, צריך להוסיף חומש. אסורים לזרים, חומש, זה לא כמו החומש שדיברנו, מי שפודה מעשר שני מוסיף חומש. אנחנו מדברים כאן שמי שאכל את זה,
אם בוא נגיד אני שלא כהנת, אני אוכלת את הביכורים או את התרומה, הרי אני בעצם חייבת לא רק להחזיר את השווי, אלא גם להוסיף חומש. אסורים לזרים, אוקיי, זה מה ש... כן, זה היה... גם שיש מוות וגם שיש חומש למי שאוכל, וזה אסור לזר. והם נכסי כהן, אם הכהן רוצה, כהן מקבל תרומה כמתנה, הוא יכול להשתמש, ולמדנו את זה כבר, הוא יכול להשתמש בזה לצורך עצמו. לדוגמה, הוא יכול לקדש אישה עם המתנה הזו שהוא קיבל. עולים באחד ומאה, זו הנקודה החשובה לענייננו, שזה בטל אחד במאה. Okay, זאת אומרת, זה לא כמו דינים הרגילים, שלפי דאורייתא בטלים ברוב, מדרבנן בטל בשישים, okay, אבל זה אחד במאה. Okay, דיני ביטול חמורים יותר אצלה. טעונים רחיצת, okay, הרבה דברים גם בטלים ברוב בעצם. Okay, וזה לא בטל ברוב, okay, כי אחרי רבים לעתות, שם לומדים שהרבה דברים, מה זאת אומרת בטל באחד ומאה? אם יש לי משהו של תרומה, שנפל לתוך עריבה גדולה של פירות שהם לא תרומה, הרי אם יש 100 כנגד התרומה, אז זה בטל. אם יש 99, זה לא בטל. טעונים רחיצת ידיים, זה כל הסיבה שאנחנו נוצרים ידיים היום, בגלל התרומה והביכורים צריכים הכהנים, בגלל חכמים תקנו, שבגלל שידיים עסקניות הן והידיים יכולים להעביר תרומה, ו... תרומה וביקורים בעצם הם יכולים להיות שלישי לתרומה, כאילו ידיים הם שניים לתרומה ובגזרת חכמים, ואם הם נוגעים בשלישי הם יכולים לטמא את זה. עכשיו בדרך כלל אם זה לא תרומה או קודשים, אין כזה דבר שלישי לתרומה, רק בתרומה זה ככה וכנראה גם בביקורים. והערב שמש, שזה אם הכהן הולך למקווה באותו היום, אם הוא רוצה לאכול את זה, כאילו הוא היה טמא, הוא לא יכול לאכול תחומה או ביקורים, אבל הוא מחכה לערב שמש, כן, זה המשנה הראשונה בש"ס, נכון, כן, ממתי קוראים שמע בערבים, שעה שכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, כי זה אחרי ששקע השמש. הרי אלו בתחומה או ביקורים, מה שאין כן במעשר. אז אומרים, מה שאין כן במעשר? הם מה לא רלוונטי למעשר, ועכשיו הם בנוסף לכל הדברים, הם ידגישו דבר אחד שיהווה קושי לחזקיה. לאו מכלל למעשר בטל ברובה, עכשיו אם, כן, זה אולי באחד במאה ולא בטל ברוב, אז זה אומר שמעשר בטל ברוב. אוקיי, זה נשמע בסדר, מה הבעיה? רגע. אם איתיה דחזקיה, הווה לי דבר שיש לו מתירים. בכל דבר שיש לו מתירים, אפילו באלף לא בטיר. זה הלכה מאוד מעניינת, שנגיע לזה בעוד הרבה סוגיות ש"ס. זה מה שנקרא דבר שיש לו מתירים, שעם הזמן או עם מעשה, זה יכול להיות מותר. כי בדרך כלל מה אנחנו אומרים? יש דברים שבטלים בתערובת. אוקיי? בטל ברוב זה, כן, כל הזמן אנחנו אומרים, בטל בשישים, כן, קצת חלב נפל לתוך הצ'ולין, כן, הכל בסדר, בתנאי שיש שישים כנגד החלב, וכבר לא תואמים את זה. כבר, אי אפשר, זה כבר לא נותן טעם. יש כל מיני דינים שמשהו בטל ברוב, אבל כן, אנחנו מגיעים עכשיו לנושא שזה נקרא דבר שיש לו מתירים. דבר שיכול להיות מותר עם הזמן. אנחנו לא אומרים שזה בטל. למה יש לנו דינים בטל ברוב? כדי שמשהו לא, אנחנו לא נגרום להפסד גדול. אז חכמים תקנו בסדר, זה יכול להיבטל, או בעצם לפי התורה אפילו אומרים, זה בטל ברוב. חכמים תקנו בעצם החמירו יותר, שבדרך כלל זה בנותן טעם וזה. לא ניכנס לכל הפרטים עכשיו. אבל, אם משהו אמור להיות מותר עם הזמן, אז אנחנו אומרים, זה לא בטל, פשוט נחכה. כאילו זה לא יהיה הפסד, פשוט נחכה, או נעשה משהו לתקן. אז אם מעשר שני נופל לתוך ערימה, של הדברים שאינם מעשר שני. הרי אפשר לפדות את המעשר שני. אפשר להגיד, נפל X, כן? X שווי, כן, זה שווה 2 שקלים. אז פשוט נפדה את זה על 2 שקלים, כן? ניקח 2 שקלים, נגיד, איפה שהמעשר בתוך הזה אנחנו לא יודעים בדיוק, אבל בואו נפדה את זה. ואז מה למדנו? אם פודים, הרי זה הופך לחולין. אם זה ככה, אז זה לא בטל ברוב בכלל. כן? זה בעצם דבר שיש לו מתירים. ודבר שיש לו מתירים אפילו באלף לא בטיר, כאילו, לא רק במאה, 200 וזה, אפילו באלף, אפילו יש אלף כנגד, זה לא בטיר. כי זה דבר שאפשר להטיר, כאילו, שיהיה מותר בהמשך.
אז אומרים בגלל זה, אם זה דבר שיש לו מתירי, יש לנו בעיה. עכשיו, אם כן, אומרים מה הקשר לחזקיה? כי אפשר להביא מעשר שני, אפילו באלף לא בטיל. Okay, אז אולי, כן, בעצם שוב, יש לנו מעשר בטל ברוב, אבל אם אפשר לפדות מעשר שני, אז זה לא בטל ברוב, זה אמור לא להיות בטל בכלל, זה דבר שיש לו מתירים. אז אפשר להגיד, אוקיי, מעשר שני בטוח שנפל לתוך הרימה של חולין, אפשר, כאילו, אי אפשר להגיד שזה בטל, כי כל מעשר שני אפשר לפדות. אבל אולי מה שמדובר כאן, שבעצם אנחנו אומרים זה לא נכון לגבי מעשר, אולי מדובר במעשר שיש בו פחות משווה פרוטה, שזה לא ניתן לפדיון. אבל מה אומר חזקיה? גם זה ניתן לפדיון. ואז אנחנו תקועים בגלל חזקיה. אם לא היה חזקיה, היינו אומרים, זה מעשר שני שלא, שפחות משווה פרוטה, שזה בטל ברוב. למה זה בטל ברוב? כי זה לא דבר שיש לו מתירי, בגלל שאי אפשר לפתור. ואז היינו די מסתדרים. ולכן זה קושי החזקיה. אז עכשיו אומרים, רגע, ממה דמה שאין כן במעשר, דיברת ברובה, כאילו, אנחנו, כל זה הגיע מדיוק מהמשנה. אז קודם כל מנסים לנטרל את השאלה, ולהגיד, הרי כתוב, תרומה וביקורים בטלים אחד במאה, מה שאין כן במעשר. אז אולי אפשר להגיד, מה שאין כן במעשר, זה שמעשר חמור יותר, שבעצם זה לא בטל אפילו באלף, כי זה דבר שיש לו מתירים. ואז אנחנו פותרים את הבעיה בזה שמנטרלים את השאלה. אז דילמה לא בטיל כלל, אוקיי? כאילו, שוב, ממה זה מה שאין כן במעשר, מאיפה אתם יודעים שזה אומר שזה בטיל ברוב? ודין הדין של מעשר שני יותר קל מתרומה. אולי דילמה לא בטיל כלל, וזה יותר חמור מתרומה. אז אומרים, לא מצית אמרת, לא הגיוני שכך כוונת המשנה שאנחנו מחמירים יותר במעשר. זה לגבי תרומה, תרומה זה תרומה קטנה, כולי זה תרומה לא קטנה. הרי כל הרשימה זה כל החומרות שיש בתרומה ולא כל הכולו. אז אומרים, רגע, זה לא בדיוק נכון. כאילו, ואז שוב, אם זה כל החומרות, אז מעשר יוצא יותר קל. אבל אומרים, רגע, והקטנה, והן נכסי כהן. שזה בעצם אומר שנכסי כהן, הכהן יכול להשתמש בהם, זה כולה. אז אומרים, לא סק דעת, לא, אי אפשר להגיד שבטל, שהכוונה, מה שאין כן במעשר, שזה לא בטל בכלל וזה חמור יותר, דתניא בהדיא, בגלל ברייתא מפורשת. ועל הברייתא הזאת אנחנו נדון עכשיו. דתניא, כאילו בגלל הברייתא הזאת מחזירים את השאלה למקומה, כי אי אפשר להגיד שמעשר לא בטל בכלל, כי דתניא בהדיא, מעשר שני בטל ברובה, okay? כתוב, מעשר שני בטל ברוב, ואיזה מעשר שני? כי מעשר שני רגיל לא בטל ברוב, כי בעצם אפשר לפדות, ולכן זה דבר שיש לו מתירים וזה לא בטל ברוב. באיזה מעשר שני אמרו, ונביא עכשיו שתי דוגמאות. הראשון אנחנו נעסוק בו בהמשך, ואז סליחה, השני, והראשון זה הנושא שלנו. במעשר שאין בו שווה פרוטה, ושנכנס לירושלים ויצא. Okay, שוב, אנחנו נשים בצד כרגע, אתה נכנס לירושלים ויצא, ונדון כרגע במעשר שני שאין בו שווה פרוטה. אז מה לומדים מכאן? השאלה במקומה. מעשר שני שאין בו שווה פרוטה, באמת בטל ברוב, אז אפילו אם לא היה 100% יכולנו לדייק את זה מהמשנה, כאן זה מופיע במפורש בברייתא. ואם כן, אנחנו חוזרים לשאלה, והגמרא בעצם חוזרת לשאלה, ואם איתיה לדחיזקיה, לאבלה לדחיזקיה, ונחל אלה על מאות הראשונות. בעצם אם חיזקיה צודק, ובואו נחזיר אותנו לתחילת השיעור, אם חיזקיה צודק, אז בעצם מה אפשר לעשות? אפשר בעצם לעשות כמו חזקיה ולחלל את זה על המאות הראשונות בעצם. אוקיי? ובכך, כן, אם יש אפשרות לחלל על המאות ראשונות, אז זה דבר שיש לו מתירים, ולא אמור להיות בטל בכלל. אז למה כתוב בברייתא, ולמה הסקנו מהמשנה גם, שזה בטל ברוב. אז הם פשוט עונים בפשטות, זה לא פריק. אולי מדובר במצב שמישהו, לא היו לו מאות ראשונות. אולי זה הפירות הראשונות שיש לי. לא פדיתי משהו אחר. אז לא נשאר לי על המטבע, כן? לא נשאר לי מהמטבע הקודם, כי לא פדיתי שום דבר. אז אומרים, אוקיי, זה לא בדיוק פותר את הבעיה, כי יש אפשרויות אחרות. עכשיו נציע כל מיני אפשרויות, ונצטרך להוכיח למה זה בעייתי לעשות, אוקיי? ננסה להגיד, אולי אפשר לבדוק בצורה שכזאת,
אולי אפשר בצורה שקטות, ושוב, כל פעם שאנחנו מוצאים דרך לבדוק, זה בעצם אומר שזה דבר שיש לו מתירים. כל פעם שאנחנו נביא הצעה, נזכיר למה בסופו של דבר זה בטל ברוב. ונתה מעשר דאילי, ונצטרפינו, אוקיי, אז לא פניתי עדיין משהו. אבל אולי אני יכולה להביא מעשר שני שיש לי בנוסף, שזה כן שווה פרוטה, לצרף את זה ביחד, וכן, אז שוב, אנחנו מדברים במצב שיש לי בעצם ערימה של חולים במעשר שני ביחד, שנפלו ביחד. הכל התערבב, כן? אנחנו אומרים, המעשר שני בטל ברוב. אז אומרים, למה המעשר שני בתוך הערימה בטל ברוב? הרי אם אפשר לחלל את זה באיזשהו דרך, אז שוב, אין לי מאות ראשונות, אבל בואו נביא עוד מעשר. אבל מה הבעיה? דאורייתא ודרבנן לא מצטרפה. הרי מדאורייתא, אני כבר, זה בטל ברוב, יש דיני ביטול ברוב. אז בעצם, מדאורייתא, המעשר שני שעוד לא פדיתי, יש פה חיוב דאורייתא, כן, לפדות את זה. אבל הדרבנן כבר, כאילו, זה שיש פה פחות משווה פרוטה, שבתוך, כבר נפל לתוך, לתוך הערימה של חולין, הרי זה מדאורייתא בטל ברוב. אולי דרבנן, אולי נגיד שזה לא בטל, אבל זה רק חייב פדיון מדרבנן, אז אי אפשר לפדות, לערבב משהו עם חיוב דאורייתא וחיוב דרבנן ביחד, אז זה לא עובד. נטי דמי, אז פשוט נביא משהו שחייב רק מדרבנן. הרי מה זה דמי? זה פירות שלקחתי מעם הארץ, אני לא יודעת אם הפרישו מעשרות או לא. אז מה אני עושה? מספק. דרבנן קבעו שכן, חכמים קבעו שאני, כן, יכולה שזה בעצם מעשר, ואני אפריש את המעשר ואפדה את זה. אז בואו ניקח דמי, שזה מעשר שני מדרבנן, ונפדה את זה יחד עם המעשר שני הזה מדרבנן, שחייב, רק ברובד הדרבנן. אז אומרים, דלא אטילא תויה ודאי. אנחנו חוששים שאם נערבב דמי, עם מעשר שני, שהוא היה ודאי מעשר שני, אבל נפל לתוך הרימה, ועכשיו, כן, אנחנו לא יודעים בדיוק, כן, כאילו שוב, מדאורייתא זה כבר לא חייב, כי זה בטל ברוב, מדרבנן אמרו, זה דבר שיש לו מטרין, אז כן. אז ככה, מה יש לנו? יש, אם ניקח גם את זה וגם את הדמי, אולי אנשים בטעות יכניסו ודאי, משהו שחייב מדאורייתא פדיון, או שאפשר לפדות מדאורייתא, ובגלל החשש הזה, אנחנו אומרים שזה לא דבר שיש לו מתירים, כאילו לא נטיל פדיון על זה שבתוך הערימה, שהוא פחות משווה פרוטה, שנתערבב בזה, בגלל החשש. אז אומרים, okay, יש לנו עוד אופציה, פשוט ממציאים עוד אופציות שיאפשר פדיון. בסופו של דבר אנחנו נגיד, שוב, איפה אנחנו רוצים להגיע? שהמעשר, שהוא פחות משווה פרוטה, שנתערבב בתערובת של חולין, לא ניתן לפדיה, כי אין דרך לפדות. אוקיי, okay, שוב, הדרך לפדות לפי חזקיה זה הכי פשוט, למצוא מאות ראשונות. אז אומרים, הברייתא הזאת שאמרה שזה בטל ברוב, זה בגלל ש... לא פדיתי עדיין משהו, ואין לי מטבעות שנשארו ריקים כאילו באופן חלקי. ואז אומרים, וגם אי אפשר לערבב את זה, כאילו להגיד, בוא נביא עוד פירות ונעשה, נעשה סכום גדול יותר, אי אפשר להביא דמי, כי זה דאורייתא דרבנן, אי אפשר להביא משהו דרבנן, כי יש חשש שאולי יביאו משהו בדאורייתא ביחד עם זה. ונתן שתי פרוטות, ונחלל עליי ומעשר בפרוטה ומחצה. אומרים, אוקיי, אז לא פדיתי משהו מקודם על מטבעות שישארו לי. אז למה לא עכשיו? אנחנו נביא שתי פירות, אחד שווה פרוטה, אחד שווה פחות מפרוטה, חצי פרוטה, ונביא שתי פרוטות, ונפדה את, כן, נחל על חי על היח יתרה. בעצם מה שנעשה, ניקח פרי, כן, שתי פירות ששווים פרוטה וחצי, נחלל את זה על השתי פרוטות החדשות שאני מביאה עכשיו, נשאיר חצי, ובכך, נפדה את המעשר שני שיש פה פחות משווה פרוטה שבתוך התערובת על החצי הזה שנשאר. וזה כן, כי אם אין לי משהו שכבר פדיתי, אז בוא ניצור מצב שיש לי משהו שנשאר. אז מה אומרים? מי סברת פרוטה ומחצה? תפצת שתי פרוטות. אי אפשר לעשות פרוטה ומחצה על שתי פרוטות. למה? לא, פרוטה תפסה פרוטה, כי כשעושים את זה, בעצם מה שקורה בגלל שזה שתי פרוטות נפרדות,
קודם השווי של הפרי שהוא פרוטה הולך על הפרוטה, ומה ששווה חצי פרוטה אמורה להיות מחולל על הפרוטה השלמה, אבל זה חצי פרוטה, זה פחות משווה פרוטה. אז אנחנו חוזרים לבעיה המקורית, שבעצם כשלוקחים פרוטה וחצי ומנסים לפתות את זה על פרוטה, על שתי פרוטות, זה לא עובד. כי הפרוטה הולך על הפרוטה, ואז נשארים עם פחות משווה פרוטה. אז זה לא פותר לנו את הבעיה. הדר הביא לדאו, ואז אנחנו בבעיה הראשונה, שהדר הביא לדאורי, או הבעיה שעלתה מקודם, הדר הביא לדאורייתא ודרבנן, ודאורייתא דרבנן לא מצטרפה. ואז אנחנו חוזרים לכך שיש לנו חיוב, כאילו מה יש לנו עכשיו? יש לנו פרוטה וחצי שניסינו לפדות על שתי פרוטות. הפרוטה על הפרוטה הצליח מצוין. הפחות משווה פרוטה חייב מדאורייתא לפדות על מטבע, אבל מה הבעיה? זה פחות משווה פרוטה. יש לנו פחות משווה פרוטה אחר שבעצם התערבב בתערובת, מדאורייתא זה בטל ברוב, אז רק חייב לפדות מדרבנן. אז שוב, אם אנחנו רוצים לצרף את שתי החצי פרוטות האלו, אי אפשר, כי יש דאורייתא ויש דרבנן ואי אפשר. אז זה לא עובד. אז פתרון אחרון, נטי איסר, אז נביא, אוקיי, יש לנו משהו שווה פרוטה וחצי, כן? פירות בשווי פרוטה וחצי. אז במקום שתי פרוטות שזה לא עובד, כי אז הפרוטה הולך על הפרוטה ונשארים עם משהו פחות משווה פרוטה, פשוט נביא איסר, שהוא שווה כמה פרוטות. ואז, מה נעשה? נגיד, האיסר הזה, פודים את זה על ה... כן, פודים את הפרוטה וחצי על זה, ואז נשאר מקום באיסר כדי לפדות את המעשר שני. ובכך אנחנו יכולים להתיר, כאילו, שוב, ואז ייחשב דבר שיש לו מתירים, אז אנחנו שוב בבעיה של חזקיה. אז מה עונים? לא, דיל מעטי להתויה פרוטו. אם נתיר לעשות פרוטה וחצי על איסר, ואז עם השאר, כן, להשתמש בזה כדי לפתור את התערובת הזאת, ובכך להגיד זה דבר שיש לו מתירים, ואי אפשר להיות, להגיד שזה בטל ברוב, נגיע לבעיה שאולי מישהו יעשה את זה עם פרוטות. במקום איסר, לא יבינו את ההבדל, שזה הבדל משמעותי, ולכן, okay, ולכן צריך להבין מה, ולכן חכמים קבעו שזה בטל ברוב ולא נחשב דבר שיש לו מתירים, כדי שלא נגיע למצב שכדי לתקן את זה, אנשים יתקנו את זה בצורה שכזאת, שהוא בלתי אפשרי בעצם. ולכן חכמים קבעו, נשאיר את זה שזה בטל ברוב, לא נקרא לזה דבר שיש לו מתירים, למרות שבוא נגיד זה במילים אחרות, לפי חזקיה, בפוטנציאל יש דרכים כדי לפתור את זה. או שיש מאות ראשונות, ובמקרה ואין מאות ראשונות, בעצם אפשר להביא פירות אחרים, לפדות אותם על איסר, ובכך יישאר מקום לפירות האלו. אבל בגלל שלא רוצים שנעשה את זה, בגלל שזה אולי יביא אותי לעשות פרוטה וחצי על שתי פרוטות שזה לא יעבוד, אז קבעו שזה בטל ברוב, וזה לא נחשב דבר שיש לו מתירים. דרך מאוד מסובכת להגיע לתשובה, אבל בסופו של דבר הם יכולים לקיים דברי חזקיה יחד עם זה שזה בטל ברוב. אז למרות שבאמת לפי חזקיה זה דבר שכן יש לו מתירים, שכן אפשר לפדות את זה, אבל בגלל החשש שאנשים יעשו את זה בדרך שיגרם, שבעצם יהיה בעיה הלכתית וזה לא יעבוד, אז קבעו שזה בטל ברוב. אוקיי, קצת מסובך, אבל הגענו. עכשיו אנחנו צריכים אבל לחזור לברייתא. הברייתא, אוקיי, אם חשבתם שזה מסובך, גם עכשיו יהיה קצת מסובך. בברייתא היה כתוב שני דברים. באיזה מעשר שני אמרו שבעצם בטל ברוב? כי שוב, כל מעשר שני רגיל לא בטל ברוב, כי זה דבר שיש לו מתירים, כי אפשר לפדות את זה בקלי קלות. כאילו, כאן יש לנו מקרים שקשה לפדות אותם. כן, כי אם נתיר לפדות אותם, זה יכול להיווצר מצב בעייתי, הלכתי. שנכנס לירושלים ויצא, גם במקרה הזה, הפירות היו בירושלים, יצאו מירושלים. אז אם לא ניתנו, למה? כאילו, לא ניתנו, לא, זה לא דבר שיש לו מתירים. הם אף פעם לא יכולים להאכל או לפדות או משהו כזה, אז בואו נראה. פעמי, להדר ונעלי, אוקיי. אם היו לי פירות שהיו בירושלים, הוצאו מירושלים, מה אני צריכה לעשות איתם? פשוט להכניס אותם לירושלים ולאכול אותם שם, אז מה הבעיה? בטוח זה דבר שיש לו מתירים. הפירות האלו נפלו לתוך ערימה של חולין. אז מה? אני אביא את כל הערימה לירושלים, ואני אוכל את הכל בירושלים. אז חלק לא חייבים לאכול בירושלים, אבל אף אחד לא ימנע ממני לאכול את זה בירושלים, ובכך אני אוכל את הספק הזה, כאילו אני אוכל את הכל, כי
איפשהו בתוך הערימה יש דברים שחייבים לאכול בירושלים. אז למה זה לא דבר שיש לו מתירים? זה נחשב בדיוק דבר שיש לו מתירים. יש היתר. אז לא ניתן לדיני ביטול לפעול, כי זה דבר שיהיה מותר. אז לא מבינים. אז תשובה ראשונה ושנית מה? מדובר שהמעשר שני נטמא, ואז אני לא יכולה לאכול אותם בירושלים, כי הם כבר טמאים. אז ונפרקה, אז אומרים, זה לא בעיה, אפשר לבדוק את זה. דאמר רבי אלעזר, ואם חשבתם שמעשר שני שנטמא אי אפשר לבדוק, זה לא נכון. כי אמר רבי אלעזר, מניין למעשר שני שנטמא, שפה דין אותו, עוברים עכשיו לעמוד ב', אפילו בירושלים, אוקיי? אפילו אם זה נטמא בירושלים, אני עדיין יכולה לבדוק. אם אני יכולה לבדוק, זה דבר שיש לו מתירים. ואם כן, אפילו באלף לא באתי, אז למה כתוב בברייתא, זה בטל ברוב. שנאמר, אוקיי, איך אני יודעת שאני יכולה לאכול את זה בירושלים? ועכשיו נדרוש את הפסוק הזה בצורה קצת אחרת מהרגיל, מהפשט. כי לא תוכל סעיתו. אוקיי, זה הפסוק בדברים י' כ"ד, וכי ירבה ממך הדרך, כי לא תוכל סעיתו, שבדרך כלל לפי הפשט זה אומר, זה רחוק מדי לסחוב את כל הפירות לירושלים, כי יורחק ממך המקום, כן, ואז כתוב, אפשר לפתור. אבל מה רבי אלעזר דורש? מה זה סעיתו? אין סעית אלא אכילה. איך אנחנו יודעים את זה? מהסיפור עם יוסף האחיו, כתוב שנאמר וישם מסעות מעת פניו. הוא בעצם שם בתוך התיקים שלהם אוכל. כלומר, מסעות, מסעות זה אוכל. אז אומרים כי לא תוכל סעיתו כי אי אפשר לאכול את זה. למה אי אפשר לאכול? כי זה נטמא. אם אי אפשר לאכול, אפשר לפדות. כי כתוב בפסוק, אם לא תוכל סעיתו אם אין אפשרות לאכול, אז מה עושים? פודים את זה בכסף. שוב, זה לא פשט הפסוק, אבל זה דרשה. אז אפשר להגיד שגם יש פתרון אם נטמא, אפשר לפדות, ואז זה לא יכול להיות העניין, כי כתוב כאן שזה בטל ברוב. אם בטל ברוב זה אומר שאין היתר. אופציה שנייה. אלא, זה עדיין נטמא, אבל לקוח בכסף מעשר שני. בעצם מה קרה? אני, היו לי פירות מחוץ לירושלים. אז פדיתי את הפירות בכסף. אז נכנסתי לירושלים עם הכסף, קניתי פירות בירושלים, והם נטמאו. עכשיו. ואז אומרים, בגלל שזה לא הפירות המקוריות, ואני עכשיו בירושלים וכבר קניתי את זה ביום העשר ראשון, אולי אין אפשרות לפדות אותם, ובגלל זה כשנפלו, ושוב, מה קרה? הם היו בירושלים ויצאו מירושלים, ועכשיו אין לי דרך לפדות בגלל שקניתי אותם עם כסף מעשר שני. אז אומרים, מה זה אומר? זה לא עוזר לנו. לקוח בכסף מעשר, נמי לפרקה, עדיין אפשר לפדות את זה. דתנן, כי כתוב במשנה, הלוקח בכסף מעשר שני שנטמא ייפדה. אוקיי? אז בעצם יש אפשרות לפדות כסף, הפירות שנקנו ממעשר שני, אם הם נטמאו. אז זה לא עוזר. אז זה לא יכול להיות האופציה. כי שוב, ברגע שמותר לפדות, זה הופך את זה לדבר שיש לו מתירים, וזה לא אמור להיות פתל ברוב. אז אומרים, כי רבי יהודה דאמר יקבל. רבי יהודה דווקא אומר, מעשר שני שקניתי מכסף שהיה מעשר שני, קניתי בירושלים, אי אפשר לפדות. אם זה נטמא, חייבים לקבור. אז זה בור מתאים. אבל לא נכון. כי מה המקרה? נכנס לירושלים ויצא. לפי רבי יהודה, עיר רבי יהודה, מה עיר היה יצא? אפילו לא יצא נביא. לפי רבי יהודה, היה יותר פשוט לכתוב, שנכנס לירושלים ונטמא. למה? ויצא. אפילו אם לא יצא, אי אפשר לפדות. חייבים לקבור. אז זה לא עוזר לנו, כי זה לא יכול להיות הברייתא, כי אין שום משמעות ליציאה מירושלים. אפשרות שלישית. דוחים את זה שזה נטמא. כי נטמא תמיד אפשר לפדות, או לפי רבי יהודה, שוב, זה לא קשור לזה שיצא. אי אפשר לפדות אפילו אם זה עדיין בירושלים. אז אלא לעולם בטהור, ומה יצא? עכשיו אומרים, אוקיי, משהו נטמא, ויש סיבה שלא ניתן להיפדות, אוקיי, עד עכשיו למדנו אם נטמא אפשר לפדות, אפילו אם יצא מירושלים. אז מה אומרים? דנפל מחיצות. מה זה יצא? לא יצא ממש מירושלים, כי, כן, פיזית הוצאנו את זה מירושלים, אלא בדיוק כשהוא היה בירושלים עם הפירות מעשר שני, נפלו המחיצות. אוקיי? וכבר אין ירושלים. ואז אין לו יכולת לאכול את זה בירושלים. אז אומרים, כן, אז שוב, מדובר במעשר טהור, שעכשיו אנחנו תקועים. זה דבר שאסור, שאין לו מתירים. כי אי אפשר לפדות, ואי אפשר לאכול.
כי אי אפשר לאכול את זה בירושלים עכשיו. אז עכשיו יש לי ערימה שהמעשיר שני הזה נפל לתוך, ואין לי מה לעשות עם זה. ובגלל זה זה בטל ברוב. כאילו, אם יש לי רוב של החולין, זה יבטל. ואין לו מתירים. אז אומרים, רגע, והאמר רבא מחיצה לאכול דאורייתא. מחיצות לקלוט דרבנן. אוקיי, יש שני דברים כאן. אוקיי, יש מחיצות לאכול, זאת אומרת, המחיצות זה שחייבים לאכול בתוך השער, כן, לא תוכל לאכול בשעריך, צריך להביא את זה לירושלים. מה זה ירושלים? שיש מחיצות סביב ירושלים, אוקיי? אם אין מחיצות אז אין ירושלים, אוקיי? זה לא כאילו משהו נפרד, אין את הקדושה ברגע שנפלו מחיצות. זה שאני לא יכולה לאכול את זה בתוך ירושלים, זה איסור מדאורייתא. אבל למה אני לא יכולה לפדות, אוקיי? כי יש גזירה דרבנן, מחיצות לקלוט דרבנן, שזה אומר, אוקיי, בואו נסתכל ברש"י, מחיצה לאכול דאורייתא, מחיצה לקלוט דרבנן, מחיצה שנאמרה בתורה לא הוזכרו אלא לאכול בתוכה. שאמרו במשנה, מחיצות קולטות אותם מלפדות עוד אם יצא דרבנן. אם היו בתוך ירושלים ויצאו מירושלים, אז כבר לא ניתן להיפדות. אבל זה רק גזירה דרבנן. אז בעצם הם אומרים, וכי גזרו רבנן, אוקיי, עכשיו, ברגע ששמים את זה בתור גזירה דרבנן, אז אפשר להגיד שהגזירה דרבנן לא תקף אם נפלו מחיצות. אוקיי? ואז יש פתרון, כי אפשר לפדות. כי, אוקיי, ובואו נמשיך הלאה, וכי גזרו רבנן, כי איבנו למחיצות. כי לא איבנו למחיצות, לא גזרו רבנן. עכשיו, זה שנפלו מחיצות ירושלים, זה, כן, זה קודם כל לא הכי רגיל, סטנדרטי שיקרה. ואפשר להגיד, חכמים קבעו שלא ניתן לפדות מעשר שני אם הפירות יצאו מירושלים. אבל אם כבר, אם, שוב, מדובר, אם נטמעו, כבר למדנו שאפשר לפדות מחוץ לירושלים. כי הם נטמעו. אבל אם הם טהורים, אז ברגע שיצאו מירושלים אי אפשר לפדות. כאילו אם נקלטו בתוך ירושלים באמת כבר אי אפשר לפדות. אבל אולי זה לא תקף במקרה שנפלו מחיצות. במקרה שלנו נפלו המחיצות, אז בעצם אמור להיות היתר, שיהפוך את זה לדבר שיש לו מתירים, שאז אפשר, אי אפשר לאכול כי כבר אין חומות ירושלים, אבל אפשר לפדות, ואז אנחנו יכולים לאכול את הפירות. אז אומרים, לא פלוג רבנן בין אילון למחיצות לבין ליתנון למחיצות. לא, פשוט אומרים, חכמים קבעו את הגזירה בכל מקום. כן, הם קבעו, אם יש מחיצות, אם אין מחיצות, אי אפשר לפדות, ובכך סוף סוף הגענו למסקנה. נכנס לירושלים ויצא, מדובר בפירות שהיו טהורים, היו בתוך ירושלים, התחייבו באכילה בירושלים, ברגע שיצאו, כבר, כאילו, אפילו ברגע שנכנסו, כבר אי אפשר לפדות, ובגלל שיצאו, כבר אי אפשר לאכול בירושלים. עכשיו, למה יצאו? כי נפלו המחיצות, אין אפשרות לאכול בכלל. אז זה לא שאנחנו יכולים להחזיר את זה לירושלים ופשוט להחזיר את כל הערימה עם החולין ועם המעשר שני ולאכול בירושלים, כי אין ירושלים עכשיו. אז, ואי אפשר לפדות, כי כשחכמים גזרו מחיצות לקלוט, שאי אפשר ברגע שנקלט לירושלים כבר אי אפשר לפדות את זה, קבעו את זה גם כשאין מחיצות, ואם כן, אנחנו מצאנו סוף סוף תשובה לשאלה. כן, כאילו, או מה זה בדיוק המקרה. אבל עכשיו נראה פתרון אחר לגמרי. רב הונא בר יהודה אמר רב ששת, הוא מבין את הברייתא האחרת. אנחנו עד עכשיו קראנו את הברייתא, בואו נחזור לברייתא השנייה. מעשר שני בטל ברובה, ובאיזה מעשר שני אמרו? במעשר שאין בו שווה פרוטה, ושנכנס לירושלים ויצא. ושוב אני חוזרת, אם זה מעשר שני רגיל, זה לא בטל ברוב, אם זה נכנס לתוך הרימה של חולין בגלל שיש לו מתירים. רק שני מקרים אלו, אין לו מתירים, ועכשיו הסברנו גם מעשר שני שיש בו פחות משווה פרוטה, באיזה מקרה אין בו תיקון לפי חזקיה, ועכשיו הסברנו גם נכנס לירושלים ויצא. עכשיו רב הונא בר יהודה אמר רב ששת, חד הקטני. כל זה מקרה אחד. זה לא שני מקרים שונים. מעשיר שני שאין בו שווה פרוטה, שנכנס לירושלים ויצא. הוא מחבר את שני המקרים. ואומר, אוקיי, ושוב, למה זה לא דבר שיש לו מתירים? אמי, הדה בן איילה ונכלה. הרי אם זה מעשיר שני שאין בו שווה פרוטה, שנכנס לירושלים ויצא, פשוט אפשר להביא את כל הערבוביה, התערובת הזה עם החולין והמעשר שני, שיש בו פחות משווה פרוטה, לתוך ירושלים ולאכול. אז חוזרים לבעיה ואנחנו נחזור מילה במילה על הסוגיה שכבר קראנו עכשיו. אוקיי? אז דנפל מחיצות. כי מדובר שאי אפשר לאכול את זה בירושלים, כי כבר אין ירושלים, כי נפלו המחיצות. ונפרקה, ובואו נפדה,
המרה והמחיצה לאכול דאורייתא מחיצה לקלוט דרבנן, זה רק איסור דרבנן, וכי גזרו רבנן כאילו למחיצה, כי לאילו למחיצה לא גזרו רבנן. נגיד שכשחמים גזרו שברגע שזה נקלט בתוך ירושלים כבר אי אפשר לפדות את זה על מטבעות, זה רק כשיש מחיצות, כי זה גזירה דרבנן, ואפשר להגיד זה רק תקף כשיש מחיצות, כשאין מחיצות אולי לא. אז עונים לא פלוג רבנן. אז עכשיו שואלים, רגע, אבל יש לנו בעיה עם המקרה הזה. כי מה למדנו לפי הסוגיה הקודמת, לפני שרב הונא בר יהודה נכנס, שאפילו אם יש בו יותר משווה פרוטה, היינו אומרים אותו דבר. אז איך אם העירייה אין בו שווה פרוטה, אפילו יש בו נמי. אז אומרים, לא מבעיה כמה. זה באמת שני המקרים, פשוט הם מביאים את החידוש הגדול יותר. לא מבעיה יש בו דקלטן מלא מחיצות. הרי ברור שאם יש בו שווה פרוטה וזה מעשר שני רגיל, הרי חכמים, למרות שזה רק קטירה חכמים, שברגע שקוטעים מחיצות אי אפשר לקטות, אבל קבעו את זה בכל מקרה אפילו כשנפלו המחיצות, וזה עניין, זה רדי רבנן, אבל אין בו, הם לא קלטו למחיצות, למה? כשאין בו שווה פרוטה, אולי נגיד, זה מקרה שלא מילתא דלא שכיחא, זוכרים את זה? כל פעם שעושים זה רדי רבנן, בדרך כלל אומרים, רבנים לא גזרו במקרה כל כך לא רגיל. עכשיו, כמה פעמים יקרה שיש לי מעשר שני פחות משווה פרוטה, וכמה פעמים יקרה שזה מגיע לירושלים, וכן, זה לא נפדה, וכן, קלטו, ואז פתאום דפלו המחיצות, כאילו אנחנו מגיעים ממש למלטה דלא שכיחא, אז היינו חושבים שבמקרה הזה, זה באמת, כן, אפילו שם, כן, אז היינו אומרים, כן, שזה לא בטל ברוב, אז כמה שמלן. אז לכן בא להגיד, לא גם זה, כאילו היינו חושבים שאולי הגזירה דרבנן שאי אפשר לפדות את המעשר הזה, זה רק, כן, זה לא תקף במקרה כל כך לא נפוץ, והיינו יכולים לפדות את זה, ואז אולי זה דבר שאין לו מתירים, שיש לו מתירים, בסוף קובעים לא כמה שמלן, גם המקרה הזה למרות שזה אולי לא שכיח, גזרו רבנם בכלל, לא פלוג, הם אמרו, הכל אותו דבר, ברגע שנופלים מחיצות, גם לא ניתן לפדיון, אם לא ניתן לפדיון, אז בעצם אפשר, כן, אפשר להגיד שזה בטל ברוב. אוקיי. זה, כן, למדנו חלקים ממש מסובכים כאן, לגבי כל הפרטי פרטים, במה מדובר, והתחלנו עם שאלה, אנחנו, יש לנו עוד קצת לעשות בדף, אבל אני אסכם עד עכשיו. התחלנו עם קושי אחיזקיה, אם זה ניתן לפדיון המאות הראשונות, הרי זה דבר שיש לו מתירין, ולמה זה מופיע כאן בתוך המשנה, או בתוך דברי הברייתא, שבעצם המעשר שני בטל ברוב. כן? ובטוח מעשר שני בטל ברוב זה לא תקף לגבי מעשר שיש בו שווה פרוטה, כי זה בטוח ניתן לפדות, אז היינו צריכים להסביר שמדובר במעשר שאין בו שווה פרוטה, ואז היינו צריכים להסביר למה זה באמת בטל ברוב. אוקיי, ואז היינו צריכים להסביר גם את המקרה השני שהוזכר באותו ברייתא, שזה היה נכנס לירושלים ויצא, ולקח לנו זמן להבין בדיוק את כל המקרים, ולמה באמת הם לא נחשבים לדבר שיש לו מתירים, כי אי אפשר לפדות אותם, ובאיזה מקרה באמת אי אפשר לפדות אותם, וזה מה שהסברנו. עכשיו אנחנו נחזור לבסיס לדברי חזקיה, שבעצם חזקיה התבסס על זה, שמשהו פחות משווה פרוטה לא ניתן לפדיון, זה דבר שכולם מסכימים, לא ניתן לפדיון באופן עצמאי, חזקיה אפשר לעשות זה אם היו כבר מאות ראשונות, כי אדם לא מצמצם, וכנראה שיש משהו. תנו רבנן, אם גאול יגאל איש ממעשרו, okay? זה פסוק מספר ויקרא שמדבר על גאולת המעשר, פדיון המעשר, מי מעשרו ולא כל מעשרו, תמיד כשכתוב מי משהו, זה אומר שלא תמיד אפשר. אז פרט למעשר שני שאין בו שווה פרוטה, זה בא לצמצם, יש מקרה שאי אפשר לדור מעשר שני, מתי זה? כשאין בו שווה פרוטה. איתמר, נאמר, יש מחלוקת על זה. מה עד עכשיו חשבנו שמה? יש לי פירות, והפירות לא שווים פרוטה. עכשיו נאמר שיש על זה מחלוקת. במה אין בו שווה פרוטה? רב עמי אמר, אין בו. זה מה שחשבנו, שאין בפירות שווה פרוטה. רב אסי אמר, אין בחומשו. אם אין בחומש שלו שווה פרוטה, זאת אומרת, אם יש לי פירות שהן פחות מארבע פרוטות, שהחומש זה יהיה פחות מפרוטה. אם הפירות פחות מארבע פרוטות, אז החומש שאני צריכה להוסיף כשאני פודה, זה פחות מפרוטה. הוא אומר, זה שאנחנו מדברים שאין בו שווה פרוטה, זה באמת אומר, אין בו ארבע פרוטות. כי אז החומש יש פחות משווה פרוטה. רבי יוחנן,
גם רבי יוחנן בריש לקיש בארץ ישראל גם חלקו באותו עניין. רבי יוחנן אמר אין בו, רבי שמעון בן לקיש אמר אין בו חומשו. שם מביאים קושי הלכה מהדעות, מתי במעשר שני שאין בו שווה פרוטה, דיו שיאמר הוא בחומשו מחולה למאות ראשונות. מעשר שני שאין בו שווה פרוטה, דיו, אוקיי, החכמים יקבעו כאן, כאילו איך שהביאו את השאלה כאן, זה בגלל שמילה דיו, הם חושבים שזה אומר יש חידוש גדול כאן. החידוש הגדול הוא שאפשר להגיד הוא בחומשו מחולה למאות ראשונות. אז עכשיו, בשלמה למנדה אמר אין בחומשו, היינו דקטני דיו. הרי אם נגיד שצריך שיהיה בחומש, שזה אומר צריך ארבע פרוטות בפירות כדי לעשות את הפדיון, כן? ואם יש פחות, אז אומרים, אוקיי, בואו נחלל את זה המאות ראשונות, כמו שאמר חזקיה, אז זה חידוש גדול. כי זה, כאילו, מה באמת? כאילו, היינו חושבים, יש שווה פרוטה בפירות, אז זה לא כזה חידוש אם אנחנו מדברים שהפירות צריך שיהיו שווה פרוטה. אם אומרים שהפירות צריכים להיות ארבע פרוטות, זה כבר די חידוש. ולכן המילה דיו נמצא שם. אבל, כן, אז שוב, בשלמה למד אמר, אין בחומשו, שצריך שהחומש יהיה שווה פרוטה, ואם כן, הפירות ארבע פרוטות. היינו דקטני דיו, דאף אגב דבדידי איפה, למרות שיש בו חומש, כיוון דבחומשי ליקה, אז בגלל זה שפיר, בגלל זה היו צריכים, זה ממש חידוש. אלא למד אמר, אין בו, מהי דיו? אבל אם אומרים שפשוט אין בו שווה פרוטה, היו יכולים לכתוב את הברייתא הזאת בצורה פשוטה יותר. היינו כותבים, מעשר שני שאין בו שווה פרוטה, אומר, הוא וחומשו מחולה מאות ראשונות, למה לא הוסיף מילה דיו? אז שוב, זה קצת קשה להבין, כי דיו באמת זה כמו דיינו, כן? זה מספיק. אבל הם מבינים דיו שזה מילה שמראה יש חידוש גדול כאן. ולכן הם מניחים שזה קושי לדעה שאומרת, הוא שאין בו, וזה מחזק את זה שאומר אין בחומשו, וקשי, אז משאירים את זה כקושי. השאלה הבאה, אנחנו פשוט נתחיל היום, היא באה אלו, חומשה מלגיו או חומשה או מלגב או חומשה מלבב. זו שאלה שאנחנו תמיד אומרים את זה, וכאן מגיעים סוף סוף לשאלה הזאת, כשאומרים חומש, האם החומש מלבב מבחוץ, או החומש מלגב מבפנים? מה זה אומר החומש מבפנים? החומש משארים על פי השווי של הפירות, כן? כשמוסיפים חומש, אומרים, אוקיי, יש בפירות 100 שקל, אז נוסיף חומש, שזה בעצם עוד 20, נכון? או האם זה מלבב, שכשנוסיף, בעצם יש לנו, נחלק את זה לארבעה חלקים, ונוסיף עוד חלק חמישי, אז יש לנו ארבעה חלקים, שזה 25 כל אחד, ונוסיף עוד 25, ובכך, כשמסתכלים על זה מבחוץ, אחרי שמוסיפים את החומש, החומש הוא חומש, כן? כרגע, אם נעשה חומש מ-125, אז ה-25 יהיה חומש, ואז זה בעצם יוצא רבע, איך שאנחנו היינו מחשבים את זה. וזה תמיד, אני אומרת לכם, שהחומש באמת זה רבע, וכאן אנחנו נלמד את זה מהסוגיה כאן, אז נסיים כאן, ומחר נביא את ההוכחה לכך, שחומש זה מלבב, מבחוץ, אוקיי? כשמוסיפים את החומש, אז החומש הוא נחשב חומש, ביחס לכל הסכום העכשווי, עם הקרן פלוס החומש. אוקיי, ולא מה שהיינו חושבים שחומש זה מהשווי של החפץ בעצמו של הקרן. אוקיי, ובזה סיימנו, שוב, התחלנו עם קושי נגד חזקיה, מהמשנה, ואז חיזקנו את זה מהברייתא הזו, ואז היינו צריכים להסביר את המשך הברייתא, משם הגענו לשאלה, מה צריך שיהיה בו שווה פרוטה, שעד עכשיו חשבנו בקרן, עכשיו אנחנו לומדים שבחומש צריך להיות, או לפחות הבאנו קושי נגד השיטה הראשונה, ולא פתרנו את זה, שזה נשמע בעצם כדי לחלל את זה על מטבע, זה צריך להיות, כן, שהחומש יש בו שווה פרוטה, ובפירות ארבע פרוטות, ואם לא, אז לפחות חזקיה מביא פתרון אחר, שזה לפדות את זה על מאות ראשונות, בתנאי שיש לי מאות ראשונות. כי ראינו שכל שאר האפשרויות הן קצת בעייתיות, ובגלל זה זה בטל ברוב, וזה לא נחשב דבר שיש לו מתירים. אוקיי, סיימנו כאן, ונאחל לכולם יום טוב, ונתראה מחר, ושוב בפסח כל השיעורים יעלו, ושוב, כפי שאמרתי בשיעור הקודם, כאילו בפודקאסט זה יעלה כל בוקר בשעה 5, ובאתר הכל יהיה שם משך החג, אז אפשר, כאילו, אם אתם מסתכלים באתר, כן, אז תמיד צריך ללכת חזרה כמה דפים כדי להגיע לדף הנכון,
גם יש עמוד באתר ששם מופיע כל הדפים שאפשר להגיע דרך הלינקים. ומה עוד רציתי להגיד? יש לזה... טוב, שכחתי, אבל בעצם אני מניחה ש... שאני לא אשלח לינקים בוואטסאפ, כאילו בוואטסאפ אנחנו נשלח היום את כל הלינקים לכל ימי החג, ואז יהיה לכם, ואני לא אשלח לינקים כל יום, אוקיי? כך זה יהיה מסודר, פשוט תלחצו על איזה דף שאתם צריכים. להתראות.